יש סיפור קמברדיצ'וב שהוא היה מכניס לסוכה שלו את כל הארחי פרחי של השכונה. אז אשתו אמרה לו, מה אתה מכניס לפה את כל המשוגעים? את כל הלא, מה אתה? הם היו באים לפה אנשים מכובדים לסוכה, אנשים רציניים, אני מבינה, אבל תסתכל מי מגיע לסוכה הזאת, ואתה שותק ונותן להם להיכנס ולשבת לידך? אמר לה רב לוי יצחק ברדיצ'וב, תדעי לך, שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יעשה לצדיקים סוכה מעורו, מעורו של לוויתן. וישבו שם בסוכה הזאת, אברהם אבינו, יצחק, יעקב, האבות הקדושים, נביאים, תנאים ואמוראים, גדולי ישראל. ואני גם ארצה להיכנס לסוכה הזאת. אבל כשיראו אותי מי אני, לא ייתנו לי להיכנס. כי יראו איזה כלומניק אני, יגידו לי, אדוני, אתה לא מתאים לפה. ואז אני אגיד להם, אבל אני לסוכה שלי הכנסתי את כל המשוגעים. אז למה שלא תכניסו גם אותי? וזה יהיה, זה התירוץ היחיד שיש לי. למה שיכניסו אותי לסוכת עורו של לוויתן? אז את רוצה שלא יהיה לי סיכוי אפילו?